אני נטע, היום אני ולי הולכים להכין איתכם חמת? בוטנים. בוטנים. אתם יודעים למה אנחנו הולכים להכין חמת בוטנים? כי לי הוא הכי אוהב בעולם. בוטנים טעים. טעים, חמת בוטנים זה טעים. זה הולך להיות אחד המתכונים הכי קלים שתראו בעולם. כל מה שצריך זה בוטנים. אוקיי, טיפ טיפונת מלח. אפשר לשדרג אותה עם מלא טעמים אחרים, אבל אני ממש אוהבת אותה כמו שהיא חלקה. גם בלי הגושים המעצבנים האלה, אז אני טוחנת קצת יותר. אבל למה לדבר יותר מדי? יאללה, בואו נלך להכין. ניקח בוטנים ונעביר לתבנית אפייה. אנחנו הולכים לקלוט אותם בתנור עד שהם משנים את הצבע שלהם וקצת מזיעים. נעביר אותם למגבת ונצנן היטב. עם שתי ידיים אנחנו הולכים להפריד את הקליפות מהבוטנים. את הבוטנים הכלופים בלי הקליפות אנחנו מעבירים למעבד מזון או לבלנדר חזק. וטוחנים. אל תשכחו בשלב הזה להוסיף מלח. אתם לא חייבים אבל זה מוסיף המון. את הבוטנים אנחנו טוחנים עד שאנחנו מגיעים למרקם שאנחנו אוהבים. אני ממש אוהבת את החמת בוטנים שלי, מריחה כזאת בלי צ'אנקים, טחנתי אותה 4 דקות בנינג'ה. את חמת הבוטנים אני שומרת בצנצנת במקרר עד חודש. תראו איזה מהממת היא, אני אוהבת למרוח אותה על טוסטים או סתם ככה לנשנש מהצנצנת, איזה כיף. ליאו, מה הכנו? בוטנים. מה זה? טעים. בוטנים טעים. וחמת בוטנים, רוצה לטעום? כן. תטעם, תטעם, תגיד להם אם זה טעים. איך זה? טעים, מאמא. זה טעים! ראיתם כמה קל? כל מה שצריך זה באמת לקלוט את הבוטנים, לחכות כמה דקות עד שהם קצת יצטננו, לקלף ולטחון בבלנדר חזק. אצלי זה היה בנינג'ה, אבל אתם יכולים בכל מעבד מזון שעושה את העבודה. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי, אולי ליאו יעשה עוד הופעת אורח, ללחוץ על הפעמון כדי לקבל הודעה כל פעם שיש סרטון חדש. וכל המתכונים מחכים לכם ממש כאן בבלוג, כתובים. נכון? תגיד ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי, נתראה בסרטון הבא.